זאת היא מזוודת השורשים. אני הרבה זמן לא פתחתי אותה, אולי איזה 30 שנה כמעט. ואני כעת רוצה לפתוח אותה. מה יש בה אינני יודע? זהו. נולדתי בחיפה בשנת 1926, אבל בגיל שנה עברנו לירושלים. כשהייתי בן 12, אני אהבתי לצייר, והבית הזה שנקרא בית הבורי מאוד תפס לי את העיניים באדריכלות שלו. יום אחד ישבתי וציירתי אותו, וזהו הציור. יאללה, חיפשתי את זה, אמרתי, אני זוכר שציירתי את זה, אבל איפה זה? זה אלבום שיעניין אותך מאוד. בבקשה, סרט מחיי קבוצה ג'. ניני בא לכפר הנוער בן שמן בקבוצה ג' חברת ילדים. ניני בן 14 וחצי. זה הבניין, הוא קבוצה ג' של חברת ילדים שבו אני הייתי. פה זה היה החדר שאני גרתי בו. זה היה בית הספר שבו אני למדתי. אני הייתי פרא אדם, המורים לא ידעו איך לאכול אותי. אמרתי לכם, תראו מי הגיע. יאללה, איזה יופי לראות אותך. שמעת פעם על מיני? מה נשמע חמוד? אתה רואה? חיים, חיים. איזה יופי. איזה, זה פינוקיו. 93? החודש הבא, בעוד כמה ימים, ימלאו לי 91. 91. אני עדיין צעיר. אסתי! שמעת על ניני? כן, אוי, בואי הנה. נדמה לי שהוא שכן שלי. זה איצה, ניני וחברו יוז'ו. הוא היה מדריך שלי שאני הייתי כבר בנוער, בנוער העובד, בקבוצה ד' נוער. וזה היה צריך להיות 44-45. נסתור לתוך המגף. טוב, עמיעד. מה יש לי פה בעמיעד? רגע. האזור הזה היה אזור שהוא היה אזור פרוע לשמצה. ואנחנו עלינו כמחלקת פלמח, כדי שתקום נקודה עברית שתקשר בין גנוסר לבין הגליל העליון. וואי וואי וואי. בוא שב. הנה. כן, עמק בית שאן בגליל העליון. החושלים מכשירים קרקע. זה ביום העלייה לקרקע. כן, ביום העלייה לקרקע שתלו עץ. ואז משה שרת נשא נאום גדול שאנחנו לא ניתן לספר הלבן להשפיע עלינו. שרנו את התקווה והמכוניות טסו ונעלמו והשאירו אותנו לבד בשממה. זה העגלה עם בבין וחביבה. נדמה לי שזה אני. היות ואנחנו היינו אזרחים נאמנים לממשלה הבריטית ששלטה פה, ובבין היה ראש הממשלה, קראנו לפרד בבין. ודאי שאני מתרגש, פתאום אתה רואה את כל העבר שלך, שכבר שכחת ממנו וכבר חיית חוויות אחרות ועברת דברים אחרים, פתאום הוא קם וצץ ועולה לפניך. זה לא פשוט. אוקיי. יאללה. מה שלך, ניני? כמו שאני. אתה רוצה שנשיר? כן.
מה שהבאתי לך היום, אתה תמות איתי. אז אל תמות לנו. עשר פרות שברפת, ועגלונת קטנה וסייחון. ובחוץ הנה עולה הירח, וזוגות על הכביש מפסיעים, וחנן במקשה משתתח, ועורב כבר לבוא גנבים. יא חביבי, את כל זה אני כתבתי. רק את זה? רק את זה? אנחנו באנו הנה בלי כלום. אף אחד לא דאג לנו. אנחנו היינו צריכים ליצור את התרבות שלנו פה במקום הזה. מעצמנו. מעצמנו. אתה חייב ליצור תרבות. או שאתה מחליט שאני אוכל, הולך לישון והולך לעבוד. ניני, בכל חתונה היה מצייר קריקטורה לזוג. הקריקטורה שניני צייר לי לחתונה, מצאתי אותה שמורה. הנייר כמעט מתפרק. כמעט. וואלה. חנן עבד בגן ירק, הוא הבצל ואני הצנונית. צנונית. זה הקריקטורות שלך, ככה היית מצייר. יאללה. כן. זה חנה, זאתי. זה יושילקה ושולה. אוי, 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 יושילקה ושולה. זה בטח הייתה רות יבין. אתם יודעים שהוא פחד לקבל זריקות ויוזיקות. יושילקה, יושילקה. ארבע אנשים החזיקו אותו שיהיה לקבל זריקה. איפה מצאת את זה? במזוודה שלי, שיש כל מיני דברים. השמש תשקע בין ארבעים. והצוק התנסה לאופן. אני דרשתי שנת 52 שאני רוצה ללמוד. השלחו אותי לבצלאל, למדתי אצל השיים. הוא לימד אותי רישום. התנועה לא יכולה לשלוח סתם. אז הכניסו אותי לתוך המכסה של מדריך בנוער העובד בירושלים של גרים, ובינתיים למדתי. היא שותפה שלי, חביבי. מה עוד יכול לבקש בן אדם בחיים שלו? תגיד לי, מה? עוד יש דברים, אבל לא חשוב. לפני כמה חודשים, מירה בן דוד שלי, שיושב כאן, הוא העלה את הרעיון שנעשה את הארוחה מכל הציורים והכתבות שסבא צייר וערך. זה פשוט התחיל מערימה של ספרים ירוקים שישבו למעלה בארון בחדר העבודה של סבא, שהוא כולו מלא בספרים, אז זה היה פשוט עוד ספר. עכשיו, אחרי שהתחלנו לעשות את זה, בעצם אפשר להגיד שנכנסנו לדילמה העיקרית, שזה היה מה לבחור. אני רוצה להסביר לכם איך אני הגעתי לבמעלה. כל משק הגון היה צריך לשלוח בכסת אנשים לעבודה תנועתית. שלחו אותי לתנועה בהתחלה בתור מאייר. תראו את הטיפוסים האלה, אחד הולך ואחד פה ויורדים בזה בשבילים של המדבר ושל הנגב וכל הדברים האלה. זאת התנועה, זה בדיוק הלב, לא הכתבות, לא הדברים האחרים, אלא הציור הוא שמביע את התנועה, התנועה בעיתון. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו אחד שאבא שלי לא סיפר, וזה על החיים של במעלה בבית שלנו. אנחנו גרנו בעמיעד והוא עבד בתל אביב. בעצם הוא בא הביתה רק בסופי השבוע. אבל גם בסופי השבוע הוא היה צריך לעבוד בעיתון. ולפעמים הוא לא ידע בדיוק מה הוא ישים בשער העיתון. אתם רואים שם, תסתכלו את הנר הראשון, ככה בפינה, רואים תמונה של ילדה שמחזיקה נר. נאלצתי לעמוד עם הנר בחדר חשוך, ויש לי תמונות מופלאות שלי שמחזיקה את הנר, בסוף הוא בחר מישהי אחרת. נו, נו, נו. אז אתם רואים, זה היה דרך חיים. נכון? נכון. אני רוצה להגיע אל סוף היום. זה שעזבנו את הקיבוץ, הייתי מורה בבן שמן. אנה נמבה.
תש"ל-70. לאחר עוד כמה גלגולים עברנו לכפר סבא. בכפר סבא לימדתי בתיכון גלילי. שלום! לא התראינו לפני 22 שנה. אתה בעצם התחלת ללמד בגלילי בכיתה שלנו? לא. אני התחלתי בכיתה שמתחילה מחזור ג' הייתי קורא להם עלמות לבנות. כן, העלמה. אז הם כתבו לי לאלם מיני. כן? ואתה. נכנסת לכיתה של עלמות ואדונים. זהו. ובאמת, תראה מה שהם כותבים. חוץ מספרות והבאה לימדת אותנו תולדות החיים, פרקי יהדות, תנ"ך, לשון עברית, פילוסופיה וכבוד להורים. ולא שכחת לספר לנו גם כמה סיפורים מעניינים. ותודה לך, נינה, שהצלת אותנו מעצמנו. נכון, זה משפט חזק, תשמע. תרשה לי להציל אותך מעצמך, אתה היית אומר. תראה, בתור מורה זה בעיה. איך אתה מתייחס לתלמיד? אז הנה איתך. אתה באת, לא רוצה שום דבר, לא רוצה שום דבר, רוצה לנגן. לך לנגן, מה הבעיה? לך לנגן. אני אומר לך, אני מסתובב עכשיו כל הזמן עם הגיטרה, כאילו, זה נהיה מרכז כובד משמעותי. ושוב, בדיעבד, אני גם חוזר באמת לשיחה הזאת, שבעצם נתת לי, אז כבר אמרת לי, תעסוק במלאכתך. כאילו, יש לך מלאכה, תעסוק בה, כאילו. זהו, זה מעניין. באביב. כל הסיסים חיברו לי את הרסיסים ועוד מעט אבטיחים מורחים חיוך על הילדים האנשים האבודים בשנת 1996, פלוס מינוס, הצטרפתי לטלוויזיה הקהילתית בכפר סבא. בימים אלה אני עובד על הכנת פתיח חדש למגזין שלנו. זה כבר סקיצה אחרונה מפני שהעשה שלי, הסל כבר מלא ניירות בסקיצות כאלה. אני הייתי הבן של האימא שלי. היא רצתה ילד, ואבא שלי רצה עוד ילד, והיא אמרה, לא מספיק. ולי היא הקדישה את כל חייה. את אבא שלי הכרתי אחרי שהוא מת. יחסים בין בן לאב, לפעמים הם די מוזרים. ואבא שלי היה זר. זר לי. הוא היה האיש שבה אני פחדתי קצת ממנו, והוא היה, כמעט שלא דיבר איתי. היה לוקח אותי לטיולים, אני זוכר, בסנהדריה בירושלים, ביום שבת שהוא לא עבד, אבל זה רק אחרי שהוא מת פתאום התחלתי להכיר אותו. זה השעון של האבא שלי. זה המשקפיים של האבא שלי. אני חושבת שבסך הכל ההורים שלי, שניהם לא היו קיבוצניקים טיפוסיים. הם לא היו אידיאולוגים במובן הזה שהקיבוץ הוא לפני הפרט. המשפחה היינו יותר חשובים מאשר הקיבוץ ככלל. כולנו היינו קצת אאוטסיידרים, בגללו. טוב, זה לא נורא, אני לא מתלוננת, ההפך. אני שמחה מאוד מאוד שאתה נתת לי את הייחוד הזה, כי זה תמיד עשה אותי אחרת ולשמחתי. אני לא רוצה להיות כמו כולם. נכון. וגם אתה לא רצית אף פעם להיות כמו כולם. נכון. יש האידיאולוגיות. האנשים האידיאולוגיים ימות ולא יעבור. כן, ימות ולא יעבור. זה דת כזאת נוראה. יש מסגרת,
אבל כל מסגרת נוצרה כדי שגם יעברו אותה. אחרת היא לא נוצרה. אז זהו. אז אתה נמצא במסגרת, אבל אתה עושה מה שאתה חושב. אחד הדברים שהיה לו, בניגוד לרוב האנשים, היה ראיית זמן ייחודית. היינו נוסעים במסעית לאיזה מסיבת סיום, ואז עומדים כל האנשים ומחכים. ולמי מחכים כולם? לניני. לניני. ואז הוא היה מופיע לו, אפילו לא ממהר. ניני, נו, מה קרה? מישהו בורח? הוא תמיד היה אומר, אני לא עבד של הזמן, הזמן עבד שלי. בבקשה. מה היה חשוב לי בתור אבא? להיות אבא. הייתי מהקרים מדקלם להם מהעורב, בחצות... מהעורב, בטח. בחצות ליל קור וסער, את אני שבור הצער, בספרי חוכמה נשכחת, הסתכלתי נמבאר. אתה היית אבא נהדר, אתה היית סבלני, אתה... אני לא זוכרת מתי אתה כעסת עליי, אפילו שהיה מגיע... לא כעסת, כי אתה לא כועס. אני מאוד מעריכה את זה, ו... אני נורא נורא אוהבת אותך, אבא. אתה יודע את זה. אני נורא נורא גאה בך. אני גאה בך גם על עכשיו, איך שאתה מטפל באמא. תכף אני מתחילה לבכות. אני חושבת שזה משהו באמת מיוחד במינו. ובכלל, אני שמחה שאתה ישנו, ורק תהיה לי בריא. טוב, אבא. את רות הכרתי כשהייתי בבן שמן. זהו, ומאז אנחנו ביחד. אני לרות נוסע יום-יום. שהיא נמצאת בבית אור, זה מוסד סיעודי. לא יכולתי לטפל בה בבית. מה שלומך? תודה, שלום לי. מוקילה. זה יופי. זה לא כל כך פשוט. לבוא ולראות אישה שאתה אהבת אותה, אתה עדיין אוהב אותה, שהיא נגמרת לך לפני העיניים. זה לא פשוט. אני לפעמים יוצא משם בדפרסיה גמורה, אבל צריכים להתעודד, אז אני מקבל את המציאות כמו שהיא. באים הביתה, שותים כוס קפה והולכים לכתוב משהו. כי הלא מוטל עליי לכתוב את זיכרונותיי הנעלים.